שלום, אני רפאל אוחיון ונולדתי בצרפת, אני בן 27. לפני 6 שנים אבא שלי הוא חלה מסרטן, המצב שלו התחדר מהר והוא נפטר. אחר כך התחלנו את התהליך של גיור בצרפת בפריז, וברוך השם לפני 3 שנים כל המשפחה התגיירה, וברוך השם היה לי זכות להגיע לישיבה פה בירושלים לפני שנתיים וחצי. וזכיתי להתארס בחנוכה, ובעזרת השם החתונה בעוד חודש. ועכשיו אין לנו איך לגשת לחתונה. אמא שלי לא מצליחה להביא מספיק פרנסה לביתה. אז אני פונה אליכם ואני מבקש שתעזרו לנו כדי אנחנו יכולים להתחתן. אני מברך אתכם שיש לכם הרבה בריאות, הרבה הצלחה בכל הבית שלכם, ותודה רבה.